שחרור האלוהים היא אחת היצירות הרדיקליות ביותר של האומנות היהודית. זה הסיפור שלה. השנה היא 1990. נורמן קליבלט, עוצר המוזיאון היהודי בניו יורק, נכנס לסטודיו של האומנית הלן איילון. הוא מבחין בפינת החדר בערימה של חומשים ומבקש לראות אותם. להפתעתו, הוא מגלה שהאומנית הדביקה נייר חצי שקוף על גבי דפי החומשים וסימנה עליהם פסוקים במרקר ורוד. איילון, כך התברר לו, סימנה את כל הפסוקים המיזוגניים, הלא הומניים והפוגעניים שמיוחסים בתורה לאלוהים. כך במעין תרגיל לימודי צמחה העבודה שחרור האלוהים. קליבלט ביקש להציג את העבודה במוזיאון, אבל הוא גם הבין את הפוטנציאל הנפיץ שלה. הוא גייס את הרב ברטן ויסוצקי מהסמינר היהודי התיאולוגי JTS, המוסד שהיה באותה עת הבעלים של המוזיאון, כדי שיחווה את דעתו על היצירה. בניגוד לאפשרות לראות את העבודה כיצירה פרובוקטיבית ומחללת קודש, הרב ויסוצקי הציג אותה כמדרש פמיניסטי, ובכך בעצם העניק לה תעודת כשרות. למרות ששחרור האלוהים הוצגה במוזיאונים בארצות הברית והפכה לקנון, איילון עצמה כיוונה אותה בראש ובראשונה פנימה אל הקהילה היהודית. מבחינתה זה היה מעשה של אקטיביזם חברתי. היא דרשה שבכל פעם שהיא תוצג במוזיאון יתקיים פאנל של רבנים שידונו בה, והמפגשים בינה לבין הרבנים במוזיאונים היו מהלך יוצא דופן. לאחר שהעבודה הוצגה במוזיאון היהודי בניו יורק, הזמין הרב רונלדו מטלון את איילון להציג את היצירה גם בבית הכנסת בני שורון, בית כנסת שקהילה חשובה בניו יורק. בחג השבועות שבו נוהגים ללמוד כל הלילה, הונחו הספרים של איילון על שולחן והקהל הוזמן לעיין. לאחר מכן התקיימה שיחה ארוכה ומעמיקה בין איילון ומטלון. היא מצידה דרשה מהרב לבטל את קריאת הפסוקים הבעייתיים בעיניה בבית הכנסת, ואילו הרב המעלה שפסוקים אלה משקפים את התובנות של אבותינו ביחס לאלוהים, ושחובתנו היום היא לחפש כיצד אנו עצמנו רואים את אלוהים. הדיון הזה היה בדיוק מה שאילון חיפשה כל הזמן, להביא את היצירה לדיון פנימי בתוך הקהילה היהודית. כבר משנות ה-70, בגל השני של הפמיניזם האמריקאי, טענה התיאולוגית הנוצריה מרי דיילי, שאם נסיר מהתנ"ך את כל הסימנים המזהים של הפטריארכיה, יישאר רק ספר דק. אבל בשונה מדיילי שקראה לנשים לפרוש מהכנסייה, איילון כיוונה לשינוי מתוך העולם היהודי הדתי ולא לנטישה שלו. היא לא מחקה את פסוקי התורה, אלא רק סימנה אותם. היא אפילו לא סימנה אותם בספרים עצמם, אלא רק על הניירות השקופים שהניחה מעליהם כדי לא לפגוע בקדושת הטקסט. התפיסה הרווחת בעולם האומנות ובשיח הפמיניסטי מציבה את האומנות והפמיניזם כמנוגדים לדת. בניגוד לכך, בספרי ביקורת נאמנה שיצא לאור בהוצאת מגנס ומוקדש לניתוח תנועת האומנות היהודית הפמיניסטית בישראל ובארצות הברית, מתגלה תמונה מרתקת של חיבור עמוק בין יצירה חתרנית לעשייה דתית. האומניות הללו הביאו לשדה האומנות ביקורת מקורית ולא מתפשרת כלפי היהדות והדת. ביקורת שיש בה עומק והבנה של עוולות, אך לא פחות מכך גם אמפתיה ותחושת שייכות למסגרת שבתוכה הן פועלות.